בימים האחרונים מעגל האלימות מתמשך ופוקד את יפו ואת ירושלים. תמונות התקיפה המטלטלות של יהודים החווים התעמרות, כך סתם ללא סיבה לאור היום, דווקא בערים בהם ידענו תמיד להעלות על נס את השותפות והקיום המכבד, אינן יכולות להפוך לשגרה. לצד אכיפה משטרתית חסרת פשרות, עלינו לוודא כי תופעות אלה זוכות לגינוי והוקעה גם מההנהגה הערבית, וכי אנו משלבים כולנו יחד זרועות במאבק באלימות. אסור, פשוט אסור לנו להפוך את האלימות לשפה לגיטימית. עלינו להילחם באלימות, להילחם בה במסגרת החינוך, בהסברה, בגינוי ציבורי, גינוי ציבורי שלא משתמע לשתי פנים, ולצד זה באכיפה נוקשה שתרחיק את כל הגורמים האלימים ואת כל העבריינים. האלימות חותרת תחת היכולת שלנו, תחת היכולת של הילדים שלנו, והילדים של הילדים שלנו, הנכדים שלנו, לחיות כאן, לחיות כאן יחד, ולסרטט אופק של עתיד אישי, אופק של שכנות טובה, אופק של ביטחון אישי, וכמובן, כמובן של כבוד הדדי זה לזה. אתם לא יכולים להיאבק באלימות לבד, אבל אנחנו לא נוכל לה בלעדיכם. גם למול האתגר הזה נדרשת עבודה משותפת, מתוך שילוב ידיים בסולידריות.